החנוכיה מסמלת אצלנו את הניצחון של הרוח. למנרה, לחנוכיה בלעברני, היא בתמסל ל... ספיריט, ביקטור. ספיריט, ביקטור. ספיריט, ביקטור. למנורה היא בתמסל לדו ולנג'ח, לרוח. וגם מה שאנחנו מתחילים לייצר כאן הערב, זה מתוך רוח מיוחדת וגדולה, המפגש הזה וההיכרות הזו, ובעיקר התוכניות המשותפות לעבודה כלכלית משותפת בין השומרון לכלל מדינת ישראל לסודן ובין סודן לכלל מדינת ישראל ולשומרון יכולות לשנות מציאות. לברנמג, להשתימע הון וכל קרר לאחד נהון ולתרק אלי בין נרוח מעבד, הדה אישי מוהים מכתיר משלנו. אני מאמין שביחד נייצר שיתופי פעולה כלכליים אדירים. בעמן, הנה, אקיד נעמל שד ועלכת אקטיסריה כבר. ובעיקר נעשה את הסבא המשותף שלנו, אברהם, אברהים, נעשה אותו שמח, כי אין שמחה גדולה לסבא שהנכדים שלו, בני הדודים, יכולים לשתף פעולה ולעזור אחד לשני. ואקיד, ג'דנה אל מושטרק, אברהים, מבסוט כתיר ופרחן מן העמליית אלי נעמל. אז שוב תודה רבה, ואני... כמובן נתכבד מאוד להזמין אתכם להתארח אצלי בבית ולהחזיר לכם על הכנסת האורחים הלבבית, ואני מקווה שבעזרת השם אינשאללה נוכל גם להצליח במשימה המשותפת לחזק את הכלכלה בסודן ובישראל. כמובן מרה משכורים כתיר, אני פרחנין על אלסטדאפה אל חילי והון, ואינשאללה תכונו ען עריב מעזומין לענה בשומרון, תכונו ענה מעבד. Today it is a historical moment that we are welcoming Mr. Yusi here at our home, at our house, to support the peace normalization between Sudan and Israel. And we think that this will be the first step in order to support and to gather our two people together. So we are welcoming him today and we are very happy of his coming here, and we think that there will be a lot of collaboration in economical and cultural in order to support peace and to support all the love wishes surrounding this relationship. Thank you very much for your coming.